מאיה וישניאק. שם שהיה פעם מלא בצחוק, חלומות, עתיד מלא אפשרויות. עכשיו הוא מהדהד עם הזוועה, רצח אכזרי. אישה צעירה, מלאת חיים ותוססת, נלקחה מאיתנו מוקדם מדי. הרוצח לכאורה, בן זוגה, עמית אלמוג. פרטי אותו יום נורא נחקקו בתודעה הציבורית. תזכורת קשה לרוע שיכול להסתתר מאחורי דלתות סגורות. 4 שנים קשות עברו. 4 שנים של המתנה, של תקווה, של דרישה לצדק עבור מאיה. ועדיין, עמית אלמוג נשאר מאחורי סורג ובריח. משפטו תקוע בתוך סבך אינסופי של הליכים משפטיים. גלגלי הצדק, כך נראה, נעים בהצלתיים. עבור משפחתה של מאיה, כל דחייה היא פצע חדש. תזכורת אכזרית לכך שאהובתה איננה בעוד שהרוצח לכאורה טרם עמד למשפט. הידיעה על מעצר בית אפשרי לאלמוג הציתה סערה של כעס וחוסר אמון. כיצד אדם המואשם בפשע קומיז עזה יכול בכלל להיחשב לסחרור עוד לפני שיחל משפטו? הרשתות החברתיות רועשות וגועשות. הפגנות פורצות ברחובות. המסר של הציבור ברור מהי הראויה לצדק, והרוצח לכאורה אינו ראוי לטעום מעט חופש בזמן שמשפחתה כלואה באבל. הוא ישן במיטה אמיתית, יאכל אוכל ביתי, אולי אפילו יראה קצת נטפליקס? סירה וישניאק, אחותה של מאיה, מדברת בכאב ובכעס גולמיים. חוסר הצדק מורגש בחדר. קולה נשבר כשהיא ממשיכה. החיים של אחותי נגזלו. והוא אולי יקבל ליהנות מנוחות בבית בזמן שאנחנו עדיין חיים את הסיוט הזה? זוהי שאלה שמרחפת באוויר. כתב אישום חמור נגד מערכת שנראה כי מעדיפה את זכויות הנאשם על פני סבלה של משפחת הקורבן. פרק 5, המערכת על ספפסל הנאשמים, הבטחה שבורה לצדק מהיר. המקרה של מאיה וישניאק חושף את הפגמים במערכת משפטית שלעתים קרובות נראית מודאגת יותר מתהליכים מאשר ממתן צדק בזמן. עיכובים, דחיות וליטיגציה אינסופית הפכו לנורמה, והמערכת המשפטית, שנועדה להגן על זכויות האזרחים, לעתים קרובות נראית כמי שמכשילה את עצמה, ומשאירים את הקורבנות ובני משפחותיהם בתחושות של אובדן ובגידה. הם נאלצים להתמודד לא רק עם האובדן האישי שלהם, אלא גם עם מערכת שמרגישה כאילו היא נוטשת אותם ברגעים הקשים ביותר. את השאלה הזו חובה לשאול, האם החתירה להליך הוגן באה על חשבון צדק בסיסי עבור אלה שכבר סבלו מאובדן בל יתואר? האם המערכת המשפטית שלנו, במאמציה להבטיח שכל פרט יישקל, שוכחת את האנשים שמאחורי המקרים? השאיפה לצדק דורשת הן הליך הוגן והן פתרון מהיר. עלינו לשאוף למערכת משפטית שמבינה את הצורך באיזון בין שני העקרונות הללו, ושואפת להעניק צדק אמיתי לכל המעורבים. רק אז נוכל לומר שהבטחת הצדק המהיר לא נשברה, ושמערכת המשפט שלנו פועלת באמת למען טובת הציבור. פרק 6. ניצות של תקווה. רפורמות מוצאות מציאות דרך קדימה. בעקבות הזעקה הציבורית, יש ניצות של תקווה. מחוקקים סוף סוף מתעוררים, ומציעים רפורמות שמטרתן למנוע טרגדיות עתידיות ולהבטיח צדק מהיר יותר לקורבנות פשעים אלימים. שינויים בחוק עשויים להגביל מעצר בית למי שמואשמים בעבירות חמורות כמו רצח. זהו צעד קטן, אך כזה המציע ניצוץ של תקווה שמותה של מאיה לא יהיה לשווא. פרק 7, מעבר למאיה, הצורך הדחוף בשינוי מערכתי. המאבק לצדק חורג מהמקרה הטרגי של מאיה וישניאק. סיפורה מאיר זרקור על בעיה מערכתית. צורך בשינוי יסודי באופן שבו מערכת המשפט מטפלת במקרים של אלימות, ובמיוחד אלימות נגד נשים. זוהי קריאה לפעולה עבור מחוקקים, שופטים ואזרחים, כאחד לדרוש יותר, לדרוש מהר יותר, לדרוש מערכת שבאמת מעמידה בראש סדר העדיפויות את הצדק לקורבנות ובני משפחותיהם. פרק 8, מציאת הקול שלנו, קריאה לפעולה לכל אזרח. זה לא רק מאבק עבור משפחתה של מאיה, זהו מאבק עבור כולנו. כל אחד מאיתנו יכול למצוא את עצמו במצב דומה, ולכן עלינו לפעול יחד. איננו יכולים לעמוד מנגד בזמן שמערכת המשפט נכשלת באלה שהיא נועדה להגן עליהם.
עלינו לדרוש יותר. כלי הציבורכם הצטרפו להפגנות לא אלימות והביאו את דעתכם בכל דרך אפשרית. הרימו את קולכם ברשתות החברתיות, שטפו את הסיפורים, הפיצו את המסר וצרו מודעות רחבה. כל פוסט, כל שיתוף, כל תגובה, כל אלה יכולים לעשות את ההבדל. תנו לאלה שבשלטון לדעת שלא נסבול מערכת המאפשרת לרוצחים לכאורה להסתובב חופשיים בזמן שמשפחות קורבנותיהן נשללות מסגירת מעגל וצדק. עלינו להראות להם שאנחנו מאוחדים, שאנחנו לא נוותר, ושאנחנו נמשיך להיאבק עד שנראה שינוי אמיתי. הצטרפו לקבוצות קהילתיות, השתתפו בפגישות וחתמו על עצומות. כל פעולה קטנה מצטרפת לפעולות רבות אחרות ויוצרת תנועה חזקה ומשמעותית. יחד נוכל להביא לשינוי. נזכור את הקורבנות, נעמוד לצידם של המשפחות, ונפעל למען עתיד טוב יותר. זה הזמן שלנו לפעול, זה הזמן שלנו להשמיע את קולנו. פרק 9, לזכרה של מאיה, הבן ייצור מורשת של צדק לזכרה. מאיה וישניאק אולי איננה, אך זכרה ממשיך לחיות בליבם של אלה שאהבו אותה. היא הייתה אישה צעירה עם חלומות ושאיפות, מלאת חיים ואהבה. מותה התרגי הותיר חלל עצום בלבבות רבים. מאיה וישניאק אולי איננה, אך זכרה ממשיך לחיות בליבם של אלה שאהבו אותה. היא הייתה אישה צעירה עם חלומות ושאיפות, מלאת חיים ואהבה. מותה התרגי הותיר חלל עצום בלבבות רבים. משפחתה וחבריה זוכרים אותה בכל יום, בכל רגע, ומנסים למצוא נחמה בזיכרונות המשותפים. ובמאבק לצדק שמותה הטרגי הצית. המאבק הזה הוא לא רק למען מאיה, אלא למען כל אלה שסבלו מאי צדק. זהו קריאה לפעולה, קריאה לשינוי, קריאה לעולם טוב יותר. הבן ניתן לסיפורה להיות זרז לשינוי, תזכורת לכך ששקט הוא שותפות לדבר עבירה. כל אחד מאיתנו יכול להיות חלק מהשינוי, כל אחד מאיתנו יכול לתרום למאבק לצדק. תזכורת לכך ששקט הוא שותפות לדבר עבירה, ושעלינו לדבר, לפעול, ולא לשתוק מולי צדק. מאיה הייתה רוצה שנמשיך להיאבק, שנמשיך להרים את קולנו, שנמשיך לפעול למען עולם טוב יותר. ושהחתירה לצדק דורשת פעולה, לא רק מילים. עלינו לפעול בכל דרך אפשרית, בין אם זה בהפגנות, בחתימה על עצומות, או בדיונים קהילתיים. כל פעולה קטנה יכולה להביא לשינוי גדול. הבא נכבד את זכרה על ידי בניית עולם שבו אף משפחה לא תצטרך לסבול את ההמתנה המייסרת לצדק שמשפחתה של מאיה ממשיכה להתמודד איתה. עולם שבו כל אחד מאיתנו ירגיש בטוח, מוגן ושווה. זהו המורשת האמיתית של מאיה, מורשת של צדק, אהבה ותקווה לעתיד טוב יותר.